Amazonchelo, y vio tu lanzo. Natro. זה מה שיש לך את ערן זהבי, רפאלו וגם בן סער, שיש לו משחק ראש לא רע, אבל הוא לא רוצה לראות מה השחקנים שלו, הכדורי גובה האלה. והנה ההזדמנות לסדיקו, וסדיקו בועל פנימה! זה עוד סתירה, אולי יהיה עוד בוקס עוד מעט, אבל זאת עכשיו ולא ללכת אחור. זה אחור, זה עכשיו ברגל החזקה שלו, וגם גורש מגיע. לא עורר יותר מדי את פעימותה. עשה לא מחכה, הנה בא הכדור! הולך על הידיים של השוער וזה המסת כדור, זה לא הגבעה כי זה כדור בחצי גובה, נוגח אבל לנסות ולהסיק מסקנות ולראות האם הבן אדם באמת צודק. כניסה טובה של גב ההגנה, גם כדור עומק מצוין מאחורי גב ההגנה, אבל זה לא כדור כל כך מאמן שהצוות לא נראה את זה. זה סדיקו, וסדיקו יכול לבעוט לשער, סדיקו בועט לשער, הנבחרת שלנו, אני רוצה להגיד לך פשוט השחקנים עוד חוזרים על אותה טעות. שוב, אף אחד לא יוצא ללחוץ. משחרר את עצמו לביתה, ואתה יודע מה? גם הביתה הזאת בדיוק ציפתה ורצתה. הכדור הזה הולך לרשת החיצונית, בן סער יכול לנצל את הטעות. אבל זה כאילו שלא אכפת להם. הנה הכדור שוב אל סער, שוב הוא נכנס לזווית לא טובה, מצליח להעביר את הכדור וישראל כבר בדקה 30. זהבי עם הזדמנות מצוינת, אבל הכדור הולך למרכז השער. ולא לזה ציפינו. צדק, נכשל בהרחקה. ישראל תנסה למצוא עכשיו את הפתח שוב להיכנס, וכדור של דסה לא חזק במיוחד השוב. דקות טובות? שתי דקות אחרונות. אפשר לראות איזושהי התעוררות, אולי הכניס אותם. שהוא דוחף קדימה יותר, הוא עבר למערך הוואטחה הזה שמקבל. עכשיו רפאלוב. בצהל ניגש ופוגע, מי שמכיר את אנטי לילה לא מתפרץ. אז כדור מצוין, וגם זה כדור מצוין, וזה ה-3-0. פיר, מתפרסת אחת של האלבנים, וזה גמור. והנה טוואטחה, יכול לכבוש, אבל טוואטחה ממשיך לרוץ. זה מאיפה הוא ממשיך לרוץ. הוא מוסר את הכדור הזה, הוא ראה את התנועה של טוואטחה. שאני אחר, לא בבית ספרנו. הוא מרבה להיכנס לנבדל ומרבה ליפול להתקפה. ורד, אחד. בין היום נגיעה, שתיים, זה אבי שלו. זה לא. את זה? היינו. זה לא. לא כך, עידן.